טוב, אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו מי שמאמין לא מפחד מתוך שער הביטחון לרבנו בחיי אבן פקודה עליו השלום. אנחנו בפרק הקודם למדנו כיצד צריכה להיראות מידת הביטחון במערכת היחסים שבמצוות שבין אדם למקום. למדנו איך הביטחון בא לידי ביטוי בבריאות הגוף, הנפש, הפרנסה, מערכת היחסים בין אדם לחברו. בשיעור הקודם התחיל רבנו בחיי ללמד אותנו איך מידת הביטחון באה לידי ביטוי במצוות שבין אדם למקום. ובמה מיוחדות מצוות שבין אדם למקום מכל דבר אחר? בכך שאנחנו יודעים שכל מה שקשור ליראת שמיים נתון לבחירת האדם. ואם הבחירה של האדם היא זו שרשומה על המעשים שאנחנו עושים, בשונה מדברים אחרים שאמרנו שהכל בידי שמיים, פה הכל בידי אדם. אז אם הכל בידינו, האמונה שהכל ממנו יכולה לצנן את האדם במעשי המצוות, כי אם זה מה שהשם רוצה יהיה, אם לא, לא יהיה. והרחבנו בכך. למדנו גם בפרק הקודם כיצד האדם מגיע ממחשבה למעשה. ולמדנו שתהליך קבלת ההחלטות מתחיל ברצון, עובר להחלטה ליישם את הרצון, ובשלב השלישי הביצוע המעשי של ההחלטה שהתקבלה בעקבות הרצון. נכון? ועוד למדנו בפרק הקודם ששני החלקים הראשונים קשורים ליראת שמיים והחלק השלישי לא. דהיינו, הרצון וההחלטה הם תחום שבו השמיים לא מתערבים, והם נתונים להחלטת האדם מתחילתם ועד סופם. זהו המרחב האוטונומי של הנברא. הביצוע כבר לא תלוי בנו. אנחנו יכולים לרצות לעשות, להשתדל לעשות, אבל אנחנו כדי לעשות זקוקים לסביבה, לבריאות, לאמצעים. אדם יכול להחליט שהוא רוצה להניח תפילין. הוא רוצה, הוא מחליט להניח, אין תפילין. אז אם ירצה השם, יזמן לו תפילין. ואם לא ירצה, לא יזמן לו. האם הוא צריך לטרוח ולחפש? אם הוא רוצה, זה החלטה שלו. אבל זה בידי שמיים. אבל אמרנו שרצון והחלטה. יפה. החיפוש של התפילין דומה לפרנסה. כלומר, כשאתה מגיע לבפועל, אתה עושה את כל ההשתדלות. אם תמצא או לא, זה כבר לא בידיים שלך. אבל להשתדל אתה חייב. כלומר, איפה מתחילה ההשתדלות במצוות שבין אדם למקום? בביצוע. בביצוע. ואת זה למדנו בפרק הקודם. אגב, מתעוררת פה שאלה גדולה. תכף נראה. אבל בואו קודם כל נקרא בפנים. נקרא בפנים. כי מעשי העבודה והעבירה, כלומר מצוות והעבירות, לא ייתכנו לאדם כי הם בהיקבץ שלושה דברים. אחד, הבחירה בליבו ומצפונו. כלומר, הרצון. והשני, הכוונה וההסכמה לעשות מה שבחר בו. ההכרעה, אני הולך לעשות את זה, הבחירה. והשלישי, שישתדל לגמור המעשה באיבריו הנראים, כלומר בגוף, ויוציאו אל גדר המעשה. כלומר, להעביר את ההחלטה מהמחשבה אל עולם המעשה. ומה שאינו נעלם ממנו בהם, כבחירת העבודה והעברה, והכוונה וההסכמה על המעשה, הביטחון על האלוהים בזה, טעות וסיכלות. כלומר, מי שמאמין
שהוא בעל ביטחון, והקדוש ברוך הוא כבר ייתן לו את הרצון ואת הבחירה, וכבר הכל יהיה בסדר, להשתמש במידת הביטחון בשני המהלכים הראשונים, זו טיפשות בדיוק כמו שחוכמה להשתמש בה במהלך השלישי. כלומר, מי שמתבלבל ובוטח באלוהים שייתן לו רצון וייתן לו בחירה, זו סכלות וטיפשות. כי שם השמיים לא נכנסים. כל האחריות עליך. שם אתה מחליט. רק אתה מחליט. כי הבורא יתברך הניח ברשותנו בחירת עבודתו והמרותו. נתן לנו הקדוש ברוך הוא את היכולת לבחור לשעבד את רצוננו לרצונו, או לא לשעבד. כמו שכתוב, ובחרת בחיים. ולא הניח ברשותנו השלמת המעשה בעבודה ובעבירה. כלומר, איך לבצע, את זה הוא לא נתן לנו, זה הוא השאיר אצלו. את הרצון לבצע, את ההחלטה לבצע, את ההשתדלות לבצע, כל זה קשור אלינו. אבל הביצוע עצמו, יקרה או לא, זה קשור אליו. ולא הניח ברשותנו השלמת המעשה בעבודה ובעבירה, אלא בסיבות שהם חוץ לנו. סיבות הכוונה? בדיוק. מזדמנות בקצת העיתים ונמנעות בקצתם. לפעמים אפשר, לפעמים אי אפשר. אמרתי לכם כבר שבמחנה ברגן בלזן, בליל הסדר, אמרו יהי רצון לפני אכילת חמץ. תיקן את זה הרב יששכר דייוויס, כמדומני רבה של רוטרדם, השם יקום דמו, ממש לשם ייחוד, יהי רצון מלפניך שציווית אותנו בתורה, שבעת ימים תאכל עליו, לא תאכל עליו חמץ, שבעת ימים תאכל עליו מצות, ובעוונותינו אין בידינו מצה, וציווית עלינו בתורתך וחי בהם, ואמרו חז"ל ולא שימות בהם, והנה אנחנו עומדים לקיים מצווה של וחי בהם ולא שימות בהם, ויהי רצון לפניך כאילו אכלנו מצה, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ ואכלו לחם. אז אתה שואל את עצמך, כאילו זה יפה, זה הירואי, אין, זה, לא שברו את רוחנו, שזה נכון, אני לא אוכל זכה, אלא זה נכון מאוד, אבל לשם מה? אז אם תגיד כי היו שם ילדים והרב רצה לחנך אותם, בסדר. אם תגיד כדי לא לקטוע את רצף העדות ממתן תורה עד היום, גם בסדר. אבל יש עוד סיבה, מה שאומר רבנו בחיי. ריבונו של עולם, בכל מה שקשור אלינו, אנחנו מתכוננים לאכול מצה. ציווית עלינו בתורתך, שבעת ימים תאכל עליו מצות. אנחנו רוצים לאכול מצות. בוחרים, מחליטים לאכול מצות. אבל אין. אז יהי רצון מלפניך כאילו אכלנו מצה. כי הרי רבנו בחיי לימד אותנו בשער הביטחון בפרק ד' בחובות הלבבות, שמה שתלוי בנו זה הרצון וההחלטה. הביצוע ריבונו של עולם תלוי בך. אין בידינו מצה. אבל רצון והחלטה יש לנו. אז כשיש רצון והחלטה ואין מצה ופיקוח נפש דורש לאכול חמץ, אז החמץ הוא מצה ממש. ומקבלים שכר על אכילת החמץ ממש כמו שאכלו מצה. כי זה רצון השם. אז אם אני אגיד אני רוצה לתרום X כסף לבית כנסת, אבל אין לי. זאת אומרת, רצון יש, החלטה יש, אבל אין לי. אתה אומר, יפה, אני רוצה לתרום מיליון דולר לבית כנסת. מאוד רוצה, וגם מחליט. על ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שאין לי. אל תגיד ככה. כי בדברים מהסוג הזה לפעמים הקדוש ברוך הוא שומע תפילה. והוא נותן לך מיליון דולר. ואז אתה בניסיון גדול אם תתרום אותו או לא.
אני אתן לך דוגמה. לפעמים אנשים אומרים, שמע, אני, אתה יודע כמה אני רוצה לבוא לשיעור, כמה אני רוצה לבוא ללמוד, ואני לא יכול, פרנסה, אין מה לעשות. צורכי עמך מרובים ודעתם קצרה. אתה יודע מה החלום שלי? החלום שלי זה שאני אוכל כל היום לשבת ללמוד. כל היום, מבוקר עד ערב. זה העולם הבא שלי. אני אומר לך, עכשיו אני מאמין לו. יום אחד הוא בא, הוא אומר, שמה החלטתי שאני מפסיק ללמוד, מפסיק לעבוד, אני הולך ללמוד, אסתפק במועט. אני הולך ללמוד תורה, כל היום. חשקה נפשי בתורה. פעם בא אברך, לא אברך, בא על תשובה לאבי מורי, באמת התקדם והכל, ורצה לעזוב את העבודה, ללכת ללמוד. אמר לו אבי, תשמע, זו שאלה גדולה, זה לא דבר פשוט. הוא אומר לו, מה זאת אומרת זה לא דבר פשוט? זה לא האידיאל? מה יש פה שאלה? הוא אומר, יש שאלה. בוא נלך לשאול רב גדול, כי הוא חשב שאבא שלי יצר הרע שלו. הלכו לרב הגאון, מרן רבי אהרון לב שטיינמן, זכר צדיק, קדוש לברכה. נשאל אותו. אמר לו, לכאן, לכאן. אמר לו, מה פתאום? אסור לך ללמוד כל היום. עכשיו הוא מסתכל על הרב. הוא לא מן, הרב הזה הרי יושב, חוץ מללמוד הוא לא עושה כלום. הוא רק לומד, עד שמחבים לו את האור בלילה. אז מה, הוא רוצה לשמור אותה רק לעצמו? הוא לא רוצה שותפים? למה הרב אומר לי לא? תשובה. כשבא בן אדם ואומר, אני רוצה ללכת ללמוד כל היום תורה. אתה שואל אותו, ומה אתה עושה היום? אז הוא אומר, תשמע, היום אני עובד, אין לי ברירה. בערב אני הולך ללמוד בזה 4 פעמים בשבוע. אבל אני עובד, אני רוצה כל היום ללמוד. אז אתה אומר לו, מה אתה אומר לו? אל תלך ללמוד. תמשיך לעבוד. למה אתה אומר לי את זה? תרים יחסי מנוע. תגיד לי, כמה פעמים אמרת שאתה לומד בשבוע? 4? למה לא 7? זאת אומרת, את הזמן הפנוי שלך, אתה לא מנצל לתורה. אז אם את הזמן הפנוי שלך אתה לא מנצל לתורה, אין שום סיבה שתלמד כל היום. כי מי הולך ללמוד כל היום? מי שבדק בחורים ובסדקים, ולא מצא רגע אחד פנוי ללא תורה. גם אז לא בטוח, אבל אולי אם ילמד כל היום, אם יישב ללמוד, ילמד כל היום. אבל אם אתה מגלה בצורת חייך, שאתה אוהב את התורה, אתה הולך 4 פעמים בשבוע ללמוד, אבל יש עוד 3 פעמים שאתה לא הולך. כלומר, יש לך זמן פנוי, ויש לך דברים יותר חשובים מהתורה לעשות בזמן הזה, שזה לא עבודה ולא להיות עם המשפחה שלך. אז סביר להניח שאם תלך ללמוד כל היום, לא תלמד. ברור? אותו דבר גם בצדקה. אם היה לי, אם היה לי, הייתי עוזר לך, מסדר אותך. בוא נבדוק. האם ממה שיש לך עשית כל מה שאתה יכול? אם כן, יכול להיות שכשיהיה לך יותר, תסדר אותו יותר. אבל אם מה שיש לך לא עשית כל אשר לאל ידך. למשל, טוב, אתה לא יכול לתת לו את כל מה שהוא צריך, אין לך. אבל הלכת לאסוף בשבילו כסף? דפקת הדלתות, ביקשת מאנשים שיש מישהו שצריך לעזור לו? לא הלכת. אז סביר להניח שגם אם יהיה לך לא תסדר אותו. הכוונה לא משקרת. הרצון לא משקר. ההחלטה לא משקרת. את ההפרש מגלים בביצוע. כשאדם אומר, אני רוצה לאכול מצה, הוא באמת רוצה, בהנחה שהוא באמת רוצה. והוא החליט לאכול מצה, אבל אין מצה. אם הייתה נמצאת מצה, היו אוכלים אותה?
לסובע היו אוכלים אותה. אבל אין. אז הביצוע בידיים של מי? של הקדוש ברוך הוא? השתדלות של האדם. בביצוע יש שותפות. אחד בדמיון ואחד בפועל. בדמיון זה ההשתדלות, ובפועל זה הקדוש ברוך הוא. נכון? אני עושה את ההשתדלות. זאת אומרת שיש הפרש מאוד גדול בין מעשי המצוות המעשיות לבין שאר הפעולות שהאדם מבצע בחיים תחת מטריית ההשתדלות. שבשאר המעשים הוא יודע שהכל מאיתו יתברך והוא רק עושה השתדלות, ובמצוות מעשיות הוא יודע שהכל תלוי בו ורק הביצוע תלוי בקדוש ברוך הוא והוא זקוק רק להשתדל. האם עד כאן ברור? עכשיו שאלה. על מה מקבלים שכר? על הביצוע, על הרצון או על ההחלטה לבצע? על הרצון וההחלטה אתם אומרים מקבלים שכר, כי זו הטריטוריה שלנו, של הנבראים. על הביצוע עצמו. זה תלוי במי? בקדוש ברוך הוא. ההשתדלות שלנו אמיתית או רק למראית עין? אמיתית. ההשתדלות היא זו שעושה את המעשה? לא. ההשתדלות היא שמביאה. ההשתדלות היא שמביאה? למה אתה אומר ככה? ההשתדלות היא חובה. למה היא חובה? מחלוקת בין רמח"ל לרבנו בחיי. האם בשל קללת אדם הראשון, או האם שלא יבעט ויחד קודש בריחו שכינתם? מחלוקת. אבל בשני המקרים, הביצוע עצמו לא מיוחס לאדם. הביצוע מיוחס לשם יתברך. אנחנו עושים השתדלות כי כך גזרה חוכמתו שהאדם ישתדל. אבל מי הבעלים? מי זה שביצע? מי זה שרשומה על שמו העשייה? אנחנו. הרי אמרנו ששם יש מידת הביטחון. אז זה הקדוש ברוך הוא. אז אני רוצה שעל המעשה אנחנו מקבלים שכר. מה אכפת לך על מה יש שכר? העיקר יש שכר. לכאורה השכר הוא לא על המעשה. לא, השכר הוא על הרצון ועל ההחלטה. אותו דבר גם בעבירה. אותו דבר. את פה ברור? אם יש לו רצון הוא לא משתדל. אה? אם יש לו רצון הוא לא משתדל. שאלה יפה. צריך לבדוק. אם הוא משתדל אז מה שיש לו רצון. שאלה יפה. צריך לבדוק. השתדלות בטח יש עליה שכר, לא? להשתדלות יש שכר? תפתח לי פתח כחודו של יום. אבל על המעשה עצמו יש שכר? על המעשה עצמו זה לא, זה ממנו. זה ממנו, זה הכל. אתם רוצים גם שכר ההשתדלות? בסדר, יש לכם תיאבון. בסדר גמור. טוב, גם על ההשתדלות שכר. אבל על המעשה. מי עשה את המעשה? מי רשום על המעשה? הבורא. אז אנחנו נקבל שכר על הרצון, על ההחלטה, ועל היציאה לרחוב לחפש תפילין. אבל על המעשה עצמו, מי חתום? השאלה מי עושה את המעשה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הביא לנו את המעשה אלינו, שאלה אם עשינו אותו. מי נתן לך את הכוח לעשות? הקדוש ברוך הוא. מי נתן לך את הכוח להחליט? הקדוש ברוך הוא. אתה. אז אם ככה יש גם על זה שכן. טוב. יש פה שאלה. כתוב שמחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. ומחשבה רעה אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אז אם האדם התכוון לעשות מצווה, רצה לעשות מצווה, ולא הצליח. למה? כי בקצת העיתים נמנעות. הקדוש ברוך הוא לא אפשר לו לקיים אותה. אין תפילין. האם הוא מקבל שכר על הרצון וההחלטה? לא.
כן. לא, כן, אבל... לא? צריך לומר לגמר... רגע, אתה מהכיס שלך מוציא שאתה אומר לא? אז למה אתה אומר לא? לא, אני אומר כי צריך גמר מצווה, כאילו אם לא גמרת מצווה. אז זה לא נחשב. אז אתה חולק על הגמרה. לא, אני לא חולק. מותר לך. זה להביע דעתי. כן, להביע דעתך זה נקרא לחלוק. זה בסדר, אל תפחד, מותר לך. הגמרה אומרת שמחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. ומחשבה רעה לא, ואתה אומר לו גם מחשבה טובה הוא לא מצרף למעשה, אין על זה שכר. רצית, זה יפה מאוד, לא יצא. ככה אתה אומר? אני אומר כזה דבר. אם אתה מתחיל להגיד כזה דבר, זה הולך להיות מסובך. אני אתחיל מההתחלה. כן. מההתחלה, אם אפשר, ברשותך. אם היה לי רצון, ואחר כך הייתה לי החלטה. כן. ואחר כך עשיתי השתדלות. יצאת לשוק, כן, הכל. עשיתי השתדלות. כן. ונגלה לפניי המעשה, לא, אין מעשה, אין מעשה, את הציורים שלך תצייר לעצמך, אני שאלתי שאלה אחרת. בן אדם רצה להניח תפילין, החליט להניח תפילין, חיפש תפילין ולא מצא. קבל שכר או לא מקבל? כן, מקבל. יופי, אז למה לעשות קשה? בן אדם רצה לעשות עבירה, החליט לעשות עבירה, הלך לעשות עבירה, והיה סגור. אז... מצרפים למעשה או לא מצרפים? לא מצרפים. אומרת הגמרא, תניא, יש ברייתא, כתוב בפסוק, אישה הפרם והשם יסלח לה. אפשר לקבל חומש? תודה מיקו. על נדר. פרשת מטות, חומש במדבר. כתוב בפסוק, דיני נדרים. ושמע, כתוב ככה, ואם בית אישה נדרה, אם אישה נודרת בבית בעלה, נדר, או אסרה איסר על נפשה בשבועה, נשבע השבוע, ושמע אישה, בעלה שומע את הנדר, והחריש לה. לא הניע אותה. אמר לה, החלטת לא לאכול? בסדר, זה טוב. ולא הניע אותה, וקמו כל נדריה, וכל איסר אשר אסרה על נפשה יקום. זאת אומרת, אם הוא לא... אם הוא לא אפר אותם, ביטל אותם, אז היא מחויבת. ואם אפר יפר אותם אישה ביום שמעו, אם ביום שהוא שמע אותה נודרת, אפר לה אותם, מה פתאום? כל מוצא שפתיה לנדריה או לסר נפשה לא יקום. זה לא נחשב. הוא אומר לה, תראי, את רצית... שאני אלמד, נכון? את אמרת שתלכי לעבוד, אם לא תוכלי, איך תעבדי? או הפוך, להגידו שאנחנו נצלנים ושוביניסטים. רצית קריירה, לא? אם רצית קריירה, אם לא תוכלי, לא תהיה. מפר לך את כל הנדרים. אז מה קורה אם הוא מפר לה באותו יום את הנדרים? אה? התבטלו. אישה הפרם והשם יסלח לה. שאומרים למישהו שהשם יסלח לך, למה מתכוונים? שאני לא סולח, נכון? שהשם יסלח לך, נכון? אבל אם אומרים לו שהשם יסלח לך, זה אומר שהוא חטא, אבל בעלה הפר לה תנדרים ביום שמעו. אז למה השם יסלח לה? על מה? מה היא עשתה? מה רע בנדר? לא להגיד סתם, מה לא בסדר פה? היא נדרה נדר, היא התכוונה לקיים אותו, בעלה אמר אני לא מוכן, ביטל את הנדר. על מה היא צריכה סליחה? למה אתם עונים? למה? השאלה קשה. השאלה קשה. סתם, אנחנו לא לומדים מוסר, זה הלכה פה.
אם השם יסלח לה, זה אומר שהיא חטאה. חטאה במה? במה? לא יודעים, זו תשובה. אה? מה כתוב בפסוק? יודעת או לא יודעת? יודעת. יודעת או לא יודעת? לא יודע אם יודעת או לא יודעת. בוא נבדוק. בוא נראה מה אתה אומר, בוא נראה. בוא נראה גמרא. יכול להיות שהגמרא מסכימה לדעתך. בוא נראה. אישה אפרם והשם יסלח לה. שואלת הברייתא. במה הכתוב מדבר? על מה מדובר פה? זאת אומרת, למה הגמרא שואלת במה הכתוב מדבר? כי הגמרא עסוקה בשאלה על מה בדיוק היא צריכה סליחה. זאת אומרת, זו שאלה שהגמרא שואלת. יכול להיות שהתשובה שלך נכונה, אבל זו שאלה. יש מקום לשאלה הזאת. לא צריך לדלג על השאלה. אומרת הגמרא, אם בעלה כבר הפר לה את הנדר, בשביל מה יצחק הפרה? למה השם יסלח לה? עונה הגמרא. באישה שנדרה בנזיר, היא נדרה נזירות. בסדר? אז מה הבעיה? אז מה הבעיה מנדרה נזירות? אז ממה היא חטאה? אני נתת לך רמז, למה אתה מקלקל? תשתוק, אמרת תשובה טובה בהתחלה, למה אתה מקלקל אותה? מדובר באישה שנדרה בנזיר, ושמע בעלה את נדרה, והפר לה. והיא לא ידעה שהפר לה בעלה. והייתה שותה יין ומתאמה למתים. זאת אומרת, היא נדרה נזירות. בעלה היה במטבח. היא הייתה ליד הדוכן של הנרות של רבי שמעון. הדליקה נרות, נדרה נזירות. עכשיו בעלה אוכל במטבח, שומע את אשתו מחליטה שהיא נהיית נזירה. אמר, מה פתאום נזירה? היא אפשי באישה מנובלת, לא רוצה. והיא לא ידעה. יום יומיים החזיקה מעמד. אחרי יום יומיים אמרה, טוב, בעזרת השם. שתתה יין, נטמאה למתים, נטמאה למתים, שאסור לנזיר. אומרת הגמרא, היא צריכה כפרה. על מה היא צריכה כפרה? הרי היא מותר לה להיטמא למתים. אה? היא רצתה להיטמא למתים, והיא החליטה להיטמא למתים. נכון שהיא לא ידעה שמותר לה, אבל למה היא התכוונה? לחתור. אז היא צריכה כפרה. האם ברור או לא? מה קשה מכאן? הלא אנחנו יודעים שמחשבה רעה אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. היא עשתה מעשה של איסור או לא עשתה? עוד לא. למה עוד לא? היא עשתה מעשה של איסור או לא עשתה? שהיא שתתה יין, היא עשתה מעשה איסור או לא עשתה? דעתה לא רלוונטית. איסור זה או איסור או לא איסור. אז אני שואל שוב, האם כשהיא שתתה יין היא עברה איסור? למה אתה הולך הפוך? למה אתם לא הולכים ישר? אישה שבעלה שיפר לה את נדריה, היא נזירה? אם היא לא נזירה, מותר לה לשתות יין? אם היא שתתה יין היא עברה איסור? אני חוזר על השאלה. האם היא עברה איסור? למה הכל ככה? לא. צריך ללמוד. מי שרץ שני צעדים קדימה,
אין לו כלום. צריך להתרכז בתהליך. לא הולך המלאכה לגמור. ללוש. כל מהלך. לאט לאט. לא צריך למהר. אנחנו לא מקבלים שכר לפי מילים. אנחנו לא מקלידים. אישה שנדרה נדר להיות נזירה. אסור לה לשתות יין ואסור לה להתאמה למתים. נכון? בעלה שמע את הנדר והפר לה ביום שומעו. האם הנדר הופר? האם מעתה ואילך מותר לה לשתות יין ולהתאמה למתים? היא לא ידעה. והיא אחרי יומיים נשברה והחליטה לשתות יין. התכוונה לחטוא. כן. רצתה לחטוא והחליטה לחטוא. אבל לא חטאה. למה? כי בעלה הפר לה את נדרה. האם היא צריכה כפרה? האם היא צריכה כפרה? מה כתוב בתורה? והשם יסלח לה. במה הכתוב מדבר? שואלת הגמרא. באישה שנדרה נדר ולא ידעה שבעלה הפר לה ואכלה ושתתה בניגוד לנדר שלה. למרות שמותר לה, היא צריכה כפרה. מדוע? כיוון שרצונה, כוונתה והחלטתה היו לחטוא, למרות שבפועל אין כאן חטא. אבל היא צריכה כפרה על הרצון והבחירה וההחלטה. ברור עד פה? לפי רבנו בחיי זה מסתדר מצוין. כי על מה מקבלים שכר? על הרצון, על הבחירה וההחלטה. המעשה זה בידי שמיים. אז אם הרצון, הבחירה וההחלטה, הם על זה מקבלים שכר ועונש, היא התכוונה לחטוא. מגיע לה על זה עונש. לא, עונש כפרה. בסדר? עכשיו שאלה, הרי למדנו שאין הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה רעה למעשה. אז זה לא מסתדר. לא עם הגמרא ולא עם רבנו בחיי. ברור. יופי. אם חז"ל מלמדים שמחשבה רעה אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, הווה אומר שאם אדם רצה, בחר והחליט לחטוא, אבל לא יצא, יענש או לא לפי זה? לפי המדרש של חז"ל. מחשבה רעה אין לקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. יענש או לא? נכון? זה ברור? יופי. שאלה. לפי רבנו בחיי, כל השכר והעונש שייכים לתחום שבחירת האדם מכריע בו. אז למה מחשבה רעה לא מצרפה למעשה? הוא צריך להיענש, בדיוק כמו ששכר הוא מקבל רק על המחשבה והרצון. אז למה העונש הוא לא יקבל על המחשבה והרצון? הרי בין כה וכה המעשה, בין מצווה, בין עבירה או בידי שמיים. שאלה שנייה, למה השם יסלח לה? אם התכוונה לחטוא ולא חטאה, למה שהשם יסלח לה? על מה? למה היא צריכה כפרה, נתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר טלה? הוא התכוון לאכול חזיר. זאת אומרת, אמרו לו, תשמע, זה הכל כלול. אז מה, לא תאכל? הוא אומר, כן, אבל לא נעים. כאילו, אני שומר כשרות, אבל יש פה משניין של בעל תשחית מצד שני. ואסור בן אדם, צדיקים חביב עליהם המונם יותר מגופם, ושאין פושטים ידיהם בגזל, אז מה, אני לא אוכל? פעם אחת. מה יש בתפריט? אומרים לו, חזיר. טוב, גדולה עבירה לשמה, תביא. אכל וזה, קצת נקיפות מצפון, אבל בסדר, מה? פעם אחת. כשהוא חוזר, מתקשרים אליו מהמסעדה של המלון, אומרים לו, תשמע, היה טעות, וזה, היום אין חזיר, היה רק טלה. וקשר למאנדרין יצא גם. חלל.
הוא אומר, ריבונו של עולם, תראה איך אני צדיק. כתוב, הקדוש ברוך הוא לא מכשיל צדיקים במה שרס להם לפה. אז הנה השם שמר עליי שאני לא אוכל חזיר. תודה ריבונו של עולם. ואז בחלום מישהו בא לו, שחור כזה, אומר לו, אני יצאתי מהאוכל שלך. הוא אומר, לא איך יצאת מהאוכל שלי, אני אכלתי תלה. הוא אומר לו, אבל מה רצית לאכול? אני מה שרצית. הוא מה שאכלת. אני מה שרצית. בואי נה! הוא אומר, לא עשיתי כלום. רצית. זה מה שכתוב, נכון? אז מה זה מחשבה רעה אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה? תחשבו, שאלה טובה, תחשבו עליה. לא צריך תשובה. אומרת הגמרא, רבי עקיבא, כי הווה מתי לאי פסוקה. לפסוק, אישה אפרה והשם יסלח לה. היה בוכה, רבי עקיבא. למה? אמר, ומה מי שנתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר טלה, שזה מותר, בשר טלה בסדר, שהוא התכוון לעשות מעשה אסור ויצא מותר, אמרה תורה צריכה כפרה. וסליחה, מי שנתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר חזיר, על אחת כמה וכמה. זאת אומרת, אם אפילו רק על הכוונה צריך כפרה, מי שגם עשה מעשה, על אחת כמה וכמה. היה בוכה. כאילו רבי עקיבא חיכה רק לפסוק הזה בשביל לבכות. לא היו לו פסוקים לפני כן. קשה. אז קשה, נכון? עדיין קשה, לא פשטנו את השאלה. אומרת הגמרא, כיוצא בדבר. דוגמה נוספת. אתה אומר, בקורבן השם תלוי, ולא ידע והשם. זאת אומרת, הוא לא ידע שהוא אכל חלב, ונשא עוונו. כלומר, שאדם עושה מעשה בשוגג, שהוא ספק, איסור קראת, לא יודע אם שומן או אם חלב, ואחר כך התברר לו, אחרי שהוא התפקח, שהוא עשה מעשה שיש בו ספק עבירה, הוא לא יודע, הוא אכל חתיכה, חשב שזה בסדר, אחרי זה אמרו לו, תשמע, איזה חתיכה אכלת? הוא אומר לו, מה שהיה פה? הוא אומר, כן, אבל היו פה שניים, אחד חלב, אחד שומן. לא יודע. לא יודע. אז הוא צריך להביא קורבן אשם תלוי. אם הוא ודאי אכל חלב, אשם. אבל אם הוא ספק, אשם תלוי. שאם, אז. בסדר? אומרת הגמרא, גם לפסוק הזה, כשהיה מגיע רבי עקיבא, היה בוכה. ואומר, ומה מי שנתכוון לאכול שומן, שזה מותר, ועלה בידו חלב שהוא אסור, אמרה תורה ולא ידע והשם ונשא עוונו, מי שנתכוון לאכול חלב ועלה בידו חלב על אחת כמה וכמה. בסדר? כן. אתה שואל עוד שאלה עכשיו. אתה לא מתרץ, אתה שואל עוד שאלה. אם רבי עקיבא אומר שצריך כפרה על מחשבה ועל אחת כמה וכמה על מעשה, אז אתה רואה שבמעשה יש תוספת. כן. זה מחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא מצפה למעשה, הוא מעניש רק על המחשבה, לא גם על המעשה. על המעשה הוא לא מעניש. כן. אז אם הוא לא מעניש על המעשה, למה צריך כפרה גם על המעשה? אז כן אין אנשים על המעשה. אז כן אין אנשים, אז למה אמרת שלא? לא, אני אמרתי שיש חילוק, אין
אז גם על המעשה. אז כן מצרפה. אבל יש יותר חמור. כאילו יש לך עונש 50 קילו ויש לך עונש 20 קילו. אני עכשיו עבר על 20 קילו, אני עבר על 50 קילו. אז כן מענישים וכן מצרפים למעשה. מה? עוד פעם תגיד. אני אומר, המעשה מעיד על התרסה נגד הקדוש ברוך הוא, כי אם אני מחליט לאכול עכשיו חזיר, אם אני מחליט ולא אוכל, זה לא כמו שאני מחליט ואוכל. האם אתה מחליט ולא אוכל כי לא יצא לאכול, לא כי לא רצית? יש חזיר לפניי. אז החלטת לא לאכול. אז חזרת בך. יפה, אבל אם אני אוכל, מה אני מעיד? למה אתה מערב מין בשאינו מינו? אם אתה הולך עם מהלך, לך איתו עד הסוף, אל תתחיל מהלך חדש. אדם שרצה לאכול, והלך לאכול ונגמר. זה לא התרסה. הוא לא אכל, הוא רצה לאכול, פשוט נגמר. אז על זה אני מדבר. הכל אפשר. חבוד. יש לי פה שאלה. אם הוא אכל חלב ושוטים, אז לא היה לו פה לא רצון ולא החלטה. כשאדם אוכל, הוא אחראי על מה שהוא אוכל, הוא לא אנוס. הוא צריך לבדוק מה הוא מכניס לפה. לא, הוא בא לאכול... טוב, זה לא קשור לנושא. למה אתם מתפזרים? האם השאלה ברורה? כן או לא? או שאתם לא זוכרים את השאלה מרוב השאלות שיש לכם? כן. אה? למה צריך לחזור על השאלה אם כבר יותר מחצי שאנחנו עוסקים בה? מה נחשוב ביחד? למה אנחנו צריכים לחשוב עוד פעם על השאלה? למה? יכול להיות שזה כיוון דטריד למפלט לא בלה. כשאדם עסוק להוציא, לא נכנס. אז אנחנו עסוקים בלשאול ובלתרץ שהגמרא הפכה להיות משהו שולי. אז עכשיו נחזור עליה ונעשה אותה מרכזית. בסדר? השאלה הייתה, למה צריך כפרה על כוונה, רצון והחלטה שלא באו לידי מעשה? בעוד אנחנו למדנו שמחשבה רעה אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. ברור. איך זה קשור לענייננו? שאנחנו למדנו כאן, בפרק ד', בשער הביטחון, בחובות הלבבות, לרבנו בחיי בן פקוד עליו השלום, שבמערכת, בתהליך קבלת ההחלטה של האדם יש שלבים. ישנם שלבים שנתונים בידי האדם, ועל זה הוא יקבל שכר ועונש. ויש דברים שלא קשורים אצלו, לא נתונים בידיו. הרצון, הבחירה וההחלטה לבצע, כולל ההשתדלות, זה בידיים שלו. המעשה בפועל, אם קרה או לא קרה, זה נתון בידי השם, נכון? שאלה, למה מקבל עונש על הרצון לעשות עבירה אם לא עשה אותה? רצון, רצון. תשובה. מתי הקדוש ברוך הוא לא מצרף מחשבה רעה למעשה, כשאין מעשה. אבל אם היה מעשה, חוטפים גם על הכוונה. יצא, היה מעשה. לא, מתי הוא לא מצרף? אם הוא התכוון לאכול חזיר, והוא הלך לאכול חזיר, ולא היה חזיר, נגמר פתאום. על זה הוא לא נענש.
אבל אם הוא כן אכל, הוא לא נהנש רק על המעשה של האכילה. הוא נהנש על הרצון ועל הכוונה ועל הבחירה ועל כל החבילה. לכן, כשהאישה הזאת הלכה לאכול, או הלכה לשתות יין, היא רצתה לשתות יין? כן. התכוונה לשתות יין? היא ידעה שאסור לשתות יין? מגיע על זה כפרה? היא צריכה כפרה על זה? לא, תלוי. אם היא לא שתתה, היא לא צריכה כפרה. אם היא שתתה, היא צריכה כפרה. למה? אבל זה מותר. אבל היא לא רק התכוונה לעבור על איסור, לשיטתה היא עברה על איסור. ועל זה כן צריכים כפרה. כלומר, זה נכון שבפועל היא לא חטאה, כי בעלה הפר לה את נדרה. אז אם היא התכוונה לעשות רע ולא עשתה, היא לא נהנשת. אבל אם היא עשתה מעשה, למרות שהוא מותר, אבל היא חשבה שהוא אסור, על זה יצחק הפרה. אדם שהתכוון לאכול חזיר, ועלה בידו בשר תלה, צריך כפרה או לא? תלוי. אם הוא אכל את בשר התלה, צריך כפרה. אם הוא לא אכל, לא צריך כפרה. הסיבה זה כי הוא חשב שהבשר התלה זה בעצם חזיר? זה לא משנה מה הוא חשב. הוא עשה את המעשה. העיקרון חשוב עכשיו. לא לחפש בחורים ובסדקים. מה שחשוב זה העיקרון. גם אם המעשה מותר, צריך כפרה. כי הוא חשב, רצה, בחר, החליט ועשה. יש כאן את כל הסט. נכון שזה היה תלה, אבל אתה לא ידעת. אתה אכלת וידעת שאתה אוכל באיסור. על זה צריך כפרה. כך כותב העיון יעקב. תשובה נוספת. בבן יהוידע כתוב, מה הטעם? למה? מתי אין הקדוש ברוך הוא מעניש על המחשבה? כשרגע לפני המעשה זה נעצר. למה הוא לא מעניש על זה? כי על מה מענישים את האדם? זיגו את הראש. על מה מענישים את האדם? על מה שתלוי בו, מה שתלוי בשם יתברך. מה תלוי בו? רצון, בחירה והחלטה. כשאדם החליט לחטוא, בין ההחלטה לחטוא עד החטא, הוא יכול לחזור בו? כן. אחרי שהוא עשה את המעשה, הוא יכול לחזור בו? לא. לכן כל עוד הוא לא עשה את המעשה, אתה עוד לא יכול להעניש אותו. כי זה עדיין בתחום שיפוטו, עדיין הוא יכול לבחור. לא נוצר כאן מעשה. הוא יכול לעצור את התהליך. לכן רק אחרי המעשה, אתה יכול להשליך עליו גם את הכוונה. כי כל עוד אין מעשה ותעניש אותו, יגיד, אבל ממה נפשך? אם הכוונה וההחלטה והבחירה בידיים שלי, אז אתה לא יכול להעניש אותי עד שלא עשיתי. כי הייתי יכול לחזור בי. ואם לא הייתי יכול לחזור בי, הרי שאין הדבר בידי, אז למה אתה מעניש אותי? כך או כך, אתה לא יכול להעניש אותי על חטא לפני שעשיתי את המעשה. אומר רבן יהוידע, כיוון שהטעם הוא שאין הקדוש ברוך הוא מעניש על המחשבה, למה? שמא היה נמלח ולא עובר את העבירה. ברגע האחרון היה נראה לו דמות דיוקנו של אבי ואומר לו, על חזיך אתה מתלכלך? ככה לימדתי אותך? אבל אם היא שתתה יין, מה היא מוכיחה? שאם זה היה אסור, היא גם הייתה עושה. לכן היא נהנשת גם על המחשבה.
תשובה נוספת. באמת, על מחשבה הקדוש ברוך הוא לא מעניש, אבל כפרה צריך. אתה לא תענש, לא הזקת, אבל רצית. משהו לא תקין במערכת. גם אם לא עשה מעשה. כן, כפרה צריך. בכל מקרה, נחזור לענייננו. אז עכשיו אנחנו עם היסוד הזה של הגמרא מסכת קידושין דף פ"א, נחזור לדברי רבנו בחיי ונשאל, אם האדם בוחר, רוצה, מחליט, משתדל לעשות מצווה ולא הצליח, יקבל שכר או לא? יקבל שכר. אה? יקבל שכר. אם הוא התכוון לעשות חטא, לחטוא, רצה, בחר, החליט והשתדל ולא יצא, קבל עונש או לא? לא. למה? הרי ממה נפשך? אם מה שקובע זה הטריטוריה שלי, אני החלטתי, אז למה לא יקבל עונש? ואם זה לא הטריטוריה שלי, למה יקבל על זה שכר? מובן את השאלה? למה? כי אם אתה הולך לפי מצווה, אז עד הסוף, לפי העבירה עד הסוף, למה אתה מחלק פה? תשובה. אתה שואל טוב, תשובה. כוונה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. כשהאדם בוחר ומחליט לקיים מצווה, ולא נזדמנה לו המצווה, את חלקו הוא עשה. הוא עשה את חלקו, את החלק שלו בעסקה הוא עשה. זה שהקדוש ברוך הוא עכשיו החליט אין אתרוגים השנה, זו החלטה שלו. כשאדם מתכוון לחטוא ועוד לא חטא, כי לא נזדמן לידו, אין אפשרות להעניש אותו, כי היה יכול לחזור בו. וכיוון שהיה יכול לחזור בו, אתם יודעים מה זה זכאי מחמת הספק? זכאי מחמת הספק זה לא שאתה לא חשוד. כדי להעניש צריך ודאות ברמת סבירות גבוהה. אין לנו אותה. אי אפשר להעניש אותך. אבל שכר זה דבר אחר. רצית? השתדלת? החלטת? בחרת? יש על זה שכר. כך או כך, מה אנחנו למדים? שהתחום שבו הבחירה של האדם מתמקדת במצוות מעשיות, זה רק בשלושת השלבים הראשונים, בשני השלבים הראשונים. הרצון, הבחירה וההחלטה. שלב הביצוע לא תלוי בנו. לכן, בשלב ראשון ושני, כל האחריות עלינו. אדם לא יכול לחכות שהקדוש ברוך הוא יכניס לו רצון. נראים את זה. אני מתרחק כזה יבוא מבפנים. זה יבוא, אני בן אדם של לא אוהב לעשות דברים, שיבוא מבפנים. זה לא יבוא מבפנים. רק אתה תחליט אם זה יבוא מבפנים. הבפנים זה אתה, הבפנים זה התחום שלך, זו הטריטוריה שלך, זה היראת שמיים שלך, זה לא בידי שמיים. חכה עד זיבולה בטרייטה לא יגיע. אם תצליח או לא, זה תלוי בו. ואם יבטח על האלוהים בבחירת עבודתו ויאמר, לא אבחר ולא אכוון לעשות כלום מעבודת הבורא עד שיבחר לי הטוב ממנה, כבר טעה מדרך הישרה ומעדור רגליו מאופני הנכונה. תחום הבחירה שלנו בעבודת השם זה לרצות לקיים את רצון השם, להחליט ולהשתדל לבצע. שם אל תצפה לעזרה מאף אחד. איפה ההשתדלות מתחילה? כשאתה יוצא לדרך. ריבונו של עולם, תזמן לי שאני אמצא את העניים הנכונים, תזמן לי שאני אמצא את רוג טוב, תזמן לי שאני אזכה לעשות את המצוות שבן אדם למקום ובן אדם לחברו, תזכה אותי שאזכה לכך. זו ההשתדלות. ההשתדלות זה לצאת
כדי לקיים את המצווה. הקיום בפועל זה כבר תלוי בו. איך זה בדיוק מתרחש, נלמד בעזרת השם בפעם הבאה. עד כאן להיום.